מה אתם בוכים? אמר לו, היה לנו בית גדול, מפואר, בארץ ישראל, החריבו לנו אותו, שרפו אותו, בית המקדש. אחד המקומות שאני חושב שלכל אדם בעולם יש את המקום שהוא אולי, אולי, אולי מדבר אליו ביותר. מהו? הבית. הבית שלו. לכל אחד יש את הבית שלו. למשל, כשאנחנו נוסעים לאיזה טיול, אנחנו רוצים לחזור, ואז אנחנו שמים בווייז. לאן? לבית. בלחיצה אחת, ואתה אומר, או, oh, עכשיו אני בדרך הביתה. זהו, אני כבר יודע לאן אני רוצה להגיע, זה לא מטריד אותי. היעד הזה של הבית הוא כל כך משמעותי לכל אחד ואחד מאיתנו. ולמה? מפני שבית יש לו משמעות, ולא סתם משמעות. לכל אחד יש את הקונוטציה המיוחדת לבית. הבית שמזכיר לי את המקום החם והנעים, הבית שבעצם לוקח אותי להרגשה הטובה, אין כמו להיות בבית. הבית ששם אני מרגיש בטוח, הבית שבו אני מרגיש מוגן, הבית שאפילו לוקח אותי לזיכרונות שלי של פעם, הבית שאני הבאתי לבית החדש שלי. לכל אחד יש את הבית שלו שהוא לוקח אותו וממשיך איתו לחיים שלו. ויש גם את הבית שבעצם... אליו הוא חוזר כל פעם מחדש. מה יש בבית? מהו הבית הזה? בית זה ביטחון, בית זה הגנה, בית זה שלום, בית זה... בית זה מקום, מקום משמעותי. עכשיו בואו נתאר לעצמנו דבר מאוד מעניין. הבית שלך שבו אתה מרגיש הכי טוב בעולם, פתאום אתה מגיע הביתה, אתה פותח את הדלת, ומה אתה רואה? מישהו היה בבית. מישהו פרץ לבית שלי. ולא רק שהוא פרץ לבית שלי, הוא גם כן, הוא שינה את הסדר שלי. ואולי יותר מאשר ש, שינה את הסדר, הוא החריב את הבית שלי. מישהו ריסק לי פה את הדבר היקר לי, ומישהו פשוט פרץ למקום, רגע, ומה עם ה... ואם יש לי איזה מקום שאני שומר שם את התכשיטים שלי, או את הדברים הכי הכי יקרים לי בעולם, אני רץ לראות ש... פתאום הבית שלי הפך להיות מקום לא בטוח, לא מוגן. מישהו פשוט הרס לי את הבית שלי. וכשמישהו הורס לי את הבית, אני מרגיש כל כך נורא, כי זה בעצם נחרב עליי עולמי, כי הבית שלי, המקום שאני מרגיש הכי טוב בעולם, הפך להיות מקום של לא מוגן, לא בטוח. ואז מה אני אומר לעצמי? רגע, איך זה יכול להיות? איך זה קרה? אולי זה השומרים? אולי, אולי המפתח... אני מנסה למצוא סיבות בעצם, איך זה קרה שהבית שלי נפרץ ונהרס ונחרב? ואם אנחנו נלך יותר מזה, איך אני מרגיש שאין לי בית שאני יכול לחזור אליו? הבית שלי פשוט נהרס, הוא חרב. אין לי איפה להיות, אין לי איפה להרגיש נוח, אין לי מקום להיות בטוח. אין לי בית. להיות בלי בית זאת הרגשה בעצם של אתה מרגיש אדם תלוש, לא מחובר, לא מוצא את עצמך. מה העניין של הבית הזה? מהו הבית שאנחנו מדברים? ואולי, מהו הבית המשמעותי ביותר, ששם אנחנו יכולים או אמורים להרגיש באמת את אותה תחושה של ביטחון, שלמות, שמחה? בואו ננסה להבין. תשעה באב, תשעה באב זה יום. יום שהוא נקרא מועד, וזה לא סתם. זה יום שיש לו משמעות. בעצם, תשעה באב זה הגילוי אולי המשמעותי ביותר בעם ישראל, שמציין את חורבן הבית. שני בתי מקדשות נחרבו בתשעה באב. בית ראשון ובית שני. הבית נחרב. בית השם. מה זה אומר? האם אנחנו, באמת אנחנו יכולים להבין את המשמעות של חורבן הבית? כתוב, ועשו לי משכן ושכנתי בתוכם. שואלים, מדוע ושכנתי בתוכם, בלשון ריבוי? הרי בית מקדש הוא יחיד. ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, בתוך כל אחד ואחד מעם ישראל. הדבר המדהים ביותר, בית המקדש, הבית של השם, הבית שבו בעצם אנחנו מבינים שמדובר על השראת שכינה, הקדוש ברוך הוא משרה את שכינתו. בעם ישראל, ואילו כאן אנחנו שומעים בפסוק, בתוכם, בתוך כל אחד ואחד. אנחנו יודעים ששני בתי המקדשות נחרבו משתי סיבות שונות. בית ראשון נחרב שם, בגלל עבודה זרה, שפיכות דמים, גילוי עריות, סיבות מאוד מאוד קשות. בית שני נחרב בגלל שנאת חינם, משום שלא בירכו בתורה תחילה. לא מובן. אלה הם בעצם שני מוטיבים שונים לחורבן הבית. העובדה שהבית נחרב, זה הדבר המזעזע ביותר, כי בית המקדש הוא המקום שמחבר את עם ישראל לקדוש ברוך הוא. הוא אמצעי לחיבור של עם ישראל להשם יתברך. אנחנו רוצים קשר עם הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא נתן לנו מקום שבו אפשר באמצעותו להתחבר, להרגיש בית, מקום של ביטחון, של שלום. של אהבה, של שייכות, אנחנו שייכים לבית הזה. והבית הזה נחרב. מה זה משמעות של החורבן? מהי המשמעות של החורבן שאין בית? אין מקום לשכינה? אין מקום לקשר? קשה לדבר על מהות של חורבן בית המקדש, כיוון שאנחנו אפילו לא יודעים מה זה כשיש בית מקדש. אם היינו מרגישים, תואמים את הטעם הזה של החיים עם בית מקדש, באמת היה לנו למה ל... לרצות לצפות, היה לנו אולי אפילו יותר מזה, להתאמץ שכבר יהיה בית המקדש. כמה קשה הניסיון שלנו להתפלל שייבנה בית המקדש, כשאנחנו לא יודעים אפילו מה זה לחיות עם בית מקדש. אז מה יש לנו בעצם? מה באמת יכול להיות האמצעי שאיתו אנחנו יכולים קצת להרגיש, להבין, לשאוף אליו. ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, בתוך כל אחד ואחד. בעצם האדם הוא בית מקדש מעט. כן, כל אחד מאיתנו הוא בבחינה של בית מקדש. כתוב כך במלבין, הנציב מביא את זה. גוף האדם מציין את בית המקדש. אפשר לעשות הגבלה ולראות את הקשר בין בית המקדש לגוף של האדם. הרי קודש הקודשים, המקום הנסתר והנשגב ביותר, הטהור ביותר, המקום שבו השראת השכינה, ואולי בעצם זה השורש שלנו, הנשמה, אבל זה יותר מזה. צריך להכיר את כלי הקודש. יש לנו את המנורה, המנורה שמאירה ונותנת אור, ומהו האור? כן, זו החוכמה, המוח, מוחו של האדם, השמן, זה בעצם האמצעי וזוהי התורה, שאדם באמצעות לימוד התורה זוכה להאיר. את עולמו, את חייו. מה קרה למנורה? מה קרה בבית המקדש? כן. זוכרים? השמנים טומאו. הכניסו צלם להיכל. זאת אומרת, טימאו את השמנים. זה חורבן נוראי. זה חורבן קשה. כשאין לנו חוכמה, אין לנו את האפשרות בעצם להבחין, כי אם אין חוכמה, הבדלה מנין. אין לנו אפשרות להבין בין טוב לרע, בין אמת לשקר, בין נכון ללא נכון. צריך את החוכמה, צריך את התורה. אם נסתכל בעצם על הלב שלנו, הרצונות שלנו, להבחין באמת מה אנחנו באמת רוצים, לעבוד את השם בכל לבבך, בשני היצרים. אם יש לנו את המערכת שבעצם זה הה, השולחן, שעליו בעצם, כן, לחם הפנים, שמציין את המערכת היותר, היותר חומרית שלנו, התאוות, האכילה, כל אחד מאיתנו בעצם בתוכו נמצאים כלי הקודש. הידיים, הכיור, שבעצם מאפשר לנו את האפשרות להיטהר כדי לעשות את הדברים, את הפעולות שלנו. אם אנחנו נתבונן ונבין, איך בעצם בונים בית מקדש? הרי יש לנו עניין, ונורא קשה להגיד את זה, אבל זה נאמר, מי שלא נבנה בית המקדש בימיו, כאילו נחרב בימיו. ואני מתחבט עם זה כבר שנים. איזה מין הרגשה הזאת לחיות שבית מקדש לא נבנה בימיי, אז כאילו בגללי הוא נחרב? אז מה נשאר לי לעשות? מה בעצם זה דורש מאיתנו? אני חושב שהדרישה פה היא באמת לבנות את בית המקדש שלך. אתה תבנה את בית המקדש שלך, את עצמך. תתחיל לקחת את הכלים של בית המקדש שקיימים בתוכך. תהפוך להיות אתה בעצמך מקום להשראת השכינה. לתת לקדוש ברוך הוא להגיע לעולם הפנימי שלך. וכך תתחיל לבנות את בית המקדש. לפעמים... על ידי הדוגמאות נוכל להבין יותר את הפרטים. למה הכוונה? כשהבית שלך הרוס ונחרב ופרוץ ושבור, ואתה עומד מול כל הדברים ואתה שואל את עצמך, מאיפה אני מתחיל לסדר את הבית? הכל פה הרוס. מאיפה מתחילים לסדר את הבלגן הזה? פרט ועוד פרט ועוד פרט. מתחילים מפרט אחד. אתה מתחיל להזיז את הדברים. קודם כל, להוציא את מה שלא שייך. קודם כל, לסלק את מה? כן, את מה שטימאו ומה שהכניסו, צלם בהיכל, ואת כל הדברים שלא שייך, תוציא מעצמך, תתנתק מהם, סלק אותם. זה לפעמים קשה. לפעמים קשה פשוט להתפטר מההרגלים, מהטבעים שלנו. את הטבע, צריך לשבור אותו. לפעמים ההרגל, הוא הופך להיות חלק מהטבע שלנו. הרגל נהפך לטבע, כך כתוב. מה זה אומר? לשנות הרגלים. לקחת את הדברים האלה ופשוט להתחיל לסלק אותם. תתחיל לסדר את הבית מחדש, תסדר את הבית הזה מחדש, כל חלק וחלק. קח את החוכמה, את התוכן של הדברים שאתה חי. כן, אנחנו אומרים שיבנה בית המקדש במהרה בעמנו, ותן חלקנו בתורתך. תן את החלק הזה של התורה. תאיר את העולם הפנימי שלך על ידי לימוד תורה, לקבוע עיתים לתורה, דקה ביום, חמש דקות ביום, עשר דקות ביום, אתה יכול יותר? יותר. תצעוק לתוך החיים שלך את האור האמיתי. עוד חלק אחד נבנה בבית המקדש. את הפה שלך, את הדיבור שלך, איזה דברים אתה אומר, עוד חלק נבנה בבית המקדש. אתה בונה את הבית שלך. אתה נותן לקדוש ברוך הוא מקום להשרות את שכינתו בתוכך. זה הבניין. אנחנו יכולים לצפות שייבנה בית המקדש, ואנחנו מאמינים שבאמת הוא ייבנה. ובכל יום, בכל רגע, אני מאמין שזה יכול לקרות, שייפול משמיים. אבל בינתיים, יכול להיות שיש פה מקום להתבוננות מכיוון אחר. עד שאנחנו לא נכשיר את עצמנו, הבניין הזה יתעכב. אז למה אנחנו מחכים? למה באמת אנחנו מחכים? זה תלוי בנו. אנחנו אלה שיכולים להוביל את השינוי, כל אחד לבית המקדש הפרטי שלו. כל אחד לבניין שלו. ובעזרת השם, אני מאמין באמונה שלמה. כשם שכל אחד ייתן לשכינה אפשרות. לשכון בתוך כל אחד ואחד, יתקיים, ועשו לי מקדש, ושכנתי בתוכם. השכינה כבר תשרה בתוך כל אחד מאיתנו. מתוך זה נזכה לבניין האמיתי. ואולי זה באמת התיקון השלם שאנחנו מצפים ומחכים שזה מתחיל איתנו. והלוואי, כאן ועכשיו.